נמאס לי כבר לשבת, רציתי לטייל, קצת לראות את העולם, קצת מהודו ועד כוש, לשוט לבוש פיג'אמה, ביטה על פנמה, לראות דובדבנים על פסגת פוג'יאמה. כשאני חושב על מופע, הדבר הכי חשוב זה הסדר. אני המון המון מתלבט ולפעמים מתייסר עם מה צריך לבוא פה, ואז אני עובר לי בראש את כל הערב ו... לא, פה צריך... ואיכשהו הרבה מההחלטות גם של הרפרטואר, הן נגזרות מהתחושה של המתח שאתה רוצה ליצור בערב, המתח ופתרונו, הייתי אומר. ובחוץ השמיים מתכסים בעננים, והרוח עוברת בין הים והבתים. יש שירים שאתה מנגן בחזרות ובהופעות, ופתאום הם מזכירים לך תקופה מסוימת? כן, בעיקר אגב זיכרונות מאלי מואר. למשל, עכשיו אפילו השיר הזה הברזילאי, זה בעצם תרגום שאלי מואר עשה, שפעם עשינו לאיזה להקה צבאית, וכשעשיתי את הערב הברזילאי וחיפשתי חומרים מהעבר באמת, אז אני נזכר באלי, והדמות שלו, ההומור שלו, פתאום עולה בי, אתה יודע, באיזה אופן לא מודע. הרבה פעמים לפני הופעה אני פתאום מחפש משהו חדש בשיר. זאת אומרת, אני נגיד חושב על הטקסט ואומר, יש פה עוד איזו הסתכלות שלא חשבתי עליה, כדי באמת להתחדש, כי אני חושב שהבעיה שאנחנו לפעמים הופכים לטייס אוטומטי, והקהל רוצה לשמוע את שובי כאן עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואתה חייב לעשות אותו. איך אתה שומר על איזה טריות? אז אני מחפש כל פעם מחדש איזה משהו שהוא עדיין מפתיע אותי ויכול לחדש לי. והזמן שחלף מאז כאילו לא חלף, בחלון מתנוע למולי אותו ענף. אחרי כל כך הרבה זמן, אתה יכול להצביע על רגע אחד בקריירה שלך שאתה גאה בו יותר מכל? אני חושב שהמפגש עם אריק איינשטיין היה רגע, הייתי בן 24 והוא פתאום פנה אליי, הוא לא הכיר אותי בכלל והוא הרגיש משהו. דרך להקת כברת, הוא ראה את להקת כברת והוא הרגיש, אני לא יודע, איזה מין אינסטינקט והיה לנו חיבור נפלא. אני חושב שהערב של העיקר זה הרומנטיקה, זה היה איזה תפנית משמעותית אצלי במובן הזה שפתאום נפתחתי לעוד, לעוד מסגרות, הייתי אומר, לעשות דברים יותר גדולים עם הכליים, פחות, נגיד, פחות חששתי. אני חושב שהתקליט התכוונות, שהתקליט הראשון שעשיתי, הוא היה רגע משמעותי, כי בעצם העזתי שם לעשות משהו מאוד אישי. וזה קבע לי, קודם כל עם עצמי, ואחר כך גם עם הסביבה, איזה דפוס שאני לא רוצה לרדת ממנו. זאת אומרת, למשל, לעשות מוזיקה קצת יותר אמנותית, מוזיקה שיש בה אילתור, מוזיקה שיש בה מימד אינסטרומנטלי. לא להיגרר במרכאות תאגידים האלה שכל הזמן לוחצים אותך לעשות דברים לכאורה מסחריים, כי אף אחד לא יודע מה זה מסחרי. אני חושב שמסחרי זה קומוניקטיבי פשוט, דבר שמדבר לאנשים, וזה לא משנה כל כך מה זה, זה השאלה איך זה. ולטור את האייפל ומסביב ואז אשוב לתל אביב. אתה מקבל המון הצעות לעשות דברים ולכתוב מוזיקה. איך אתה יודע מה טוב לך, ואם יש לך איזשהו תהליך סינון שאתה עושה בשביל לגשת לפרויקט חדש? קודם כל הבטן. כלומר, יש ממש נגיד הצעות שאני מקבל, ופתאום אני מתעורר בשלוש בבוקר, ואני אומר, לא, זה משהו אומר לי בגוף, הגוף אומר לי, אני מקשיב לגוף. זה גם פונקציה של עומס, כמה אני רוצה להיכנס ללחץ או לא. בעיקר אני מרגיש אם יש פה איזה דבר שייתן לי איזה אפשרות להתבטא, אפשרות להגיד את האמת שלי, לא יודע איך לקרוא לזה, אבל להרגיש שאני זורם בזה וטוב לי, וגם אם יש כימיה עם האנשים, לפעמים עדיף לנגן עם אנשים אולי לכאורה פחות טובים מבחינה מוזיקלית, אבל שאתה מרגיש שיש איזה חיבור אנושי.